אהלן חבר'ה, אז בסרטון היום אני רוצה לעשות חזרה קצרה על שיטת החקר המדעי. זה נושא שאנחנו כבר למדנו, אבל תמיד אנחנו אוהבים להתחיל את השנה בחזרה לנושא הזה, כי קודם כל אנחנו נמשיך להשתמש בו גם השנה בכל הניסויים ועבודות החקר שאנחנו נעשה, ומעבר לזה תמיד טוב לזכור איך מדע עובד ואיך אנחנו עובדים יחד איתו. השיטת החקר בעולם המדע בעצם מבוססת באמת על ניסוי, אבל כדי שניסוי יהיה תקין, כדי שאנחנו נוכל להשתמש בו ולהסתמך עליו, הוא צריך לעבוד לפי השלבים. והשלבים של עריכת ניסוי, זה השלב הראשון, ניסוח של החקר, לאחר מכן העלאת השערה, תכנון הניסוי, ביצוע הניסוי, קבלת תוצאות והסקת מסקנות, ואני אחזור עכשיו על כל אחד מהסעיפים, ואני קצת אסביר על מה אנחנו צריכים להקפיד בכל אחד מהם. אז אם אנחנו מתחילים בעצם בשאלת חקר, שאלת חקר היא לא סתם שאלה, היא שאלה שמנסה להסביר איזושהי תופעה. כן? מדענים רואים כל מיני תופעות, והם רוצים להבין איך התופעה הזאת נגרמת, למה היא קורית, איך היא קורית, ומנסים למצוא לה איזשהו הסבר. ובעצם אנחנו רואים כל מיני דברים שאנחנו עדיין לא יודעים, ומתוך זה מתחיל הניסוי עצמו. כשאנחנו מתכננים ניסוי של שאלת חקר, אנחנו בדרך כלל עובדים לפי שני גורמים. יש לנו את הגורם המשפיע, הוא בעצם זה שיוצר את התופעה, והגורם המושפע, עליו אנחנו בעצם רואים את התוצאות. לצורך העניין, אם אני עכשיו בא ובודק קפיץ שאני מניח עליו איזושהי משקולת, אז המשקולת גורמת לקפיץ להימתח. אז מי שמשפיע זה המשקולת, יותר נכון המשקל של המשקולת. הגורם המושפע בהקשר הזה יהיה ההתארכות של הקפיץ. שהקפיץ בעצם מתארך כתוצאה מהדבר הזה. ולכן אנחנו תמיד נרצה לזוודא מי הגורם המשפיע והגורם המושפע שלנו בשאלת החקר, ובדרך כלל שאנחנו רוצים לנסח שאלה, אז אפשר לנסח אותה הרבה דברים, אבל הדרך הכי נוחה זה לבוא ולשאול מה הקשר בין הגורם המשפיע, כתוצאות בניסוי, לבין הגורם המושפע. זה תמיד תהיה התבנית שאנחנו נעבוד איתה, והיא תעזור לנו. וכמו שאמרתי, זה השלב הראשון, בכל תחילת עבודה. אתם צריכים לא רק לדעת לנסח שאלות חקר, אלא גם לדעת לקרוא שאלות חקר ולזהות את הגורמים שמופיעים בכל אחת. אז הנה דוגמה לכל מיני שאלות חקר שקיימות. מה שאני רוצה שתעצרו רגע את הסרטון, ותנסו בכל אחת מהשאלות לזהות את הגורם המשפיע ואת הגורם המושפע, אבל אחר כך אנחנו נעבור על זה ביחד. אז תעצרו, תפתרו בעצמכם, ואני עוד רגע אעלה את התשובות. אוקיי, אז אם אנחנו מסתכלים על השאלות, אני ישר אעלה את התשובות של כולם, באופן כללי שאנחנו מדברים בעצם, בדרך כלל הגורם המשון יופיע קודם, כלומר, כיצד משפיעה כמות מי השקיה על גודל העגבניות, אז אנחנו מבינים שכמות מי השקיה היא בעצם יוצרת התופעה, והתופעה עצמה היא גודל העגבניות. אבל לדוגמה, בשאלה 2, לא מופיע לנו הגורם המשפיע, אומרים לנו שיש שיח אחד שדושן, שיח אחד שלא דושן. אז מה שגורם לתופעה זה הדשן עצמו, זה בעצם גם ההבדל בין שני השיחים, ושוב, מספר העגבניות זה התופעה שאנחנו חוקרים, וזה הגורם המושפע. הרבה שאלות, בעיקר בגידולים ודברים כאלה ואחרים, חוקרות, תראו לדוגמה, הטמפרטורה, תנאי לחות, טמפרטורת סביבה, כל הדברים האלה, דברים שאנחנו יכולים גם למדוד, והתופעות זה הדברים שאנחנו מסתכלים, בין אם זה עובש הלחם, התפתחות של עובש, מספר הפרוחים, גודל צפיחת בצק, זה בעצם הדברים שמתרחשים, ואותם אנחנו בודקים. עוד כמה שאלות קצרות, שוב, לעצור רגע את הסרטון, לזהות בכל אחד המשפטים, גורם משפיע, גורם מושפע, ואני עוד רגע אעלה את התשובות. אוקיי, אז שוב, גם כאן אנחנו רואים את הגורם המשפיע שהוא נמצא בכל אחת מהשאלות, ושוב, גם כאן חשוב לשים לב מה בעצם יוצר את התופעה. בין אם זה פעילות גופנית, בין אם זה כמות מזון על המשקל של התינוק, בין אם זה גידול בחממה, כל הדברים האלה, אלה בעצם הדברים שלא רק שאנחנו רוצים לחקור אותם, בסופו דבר אנחנו גם יכולים לשלוט בהם, וזה אנחנו נדבר בהמשך, שנגיע לתכנון ניסוי. אז אחרי שיש לנו שאלת חקר, ולפני שאנחנו רוצים לניסוי עצמו, אנחנו מעלים השערה. השערה זה תשובה, תשובה אפשרית, אפשר לקרוא לזה סוג של ניחוש מושכל, שזה מבוסס על ידע קודם. כלומר, זה לא סתם משהו שאני זורק מהאוויר, זה כן תשובה שאני מנסה שתהיה הגיונית, אבל היא לא חייבת להיות מדויקת, והרבה פעמים אנחנו נעשה ניסוי ולגלה שההשערה שלנו לא הייתה נכונה, ובכל זאת הניסוי יהיה מוצלח. כלומר, השערה זה אחד המקומות היחידים
שמותר לנו לטעות, וזה בסדר גמור, אבל הניסוח של ההשערה צריך להיות הקשר בין שני הגורמים. כלומר, אם אני אומר שיש קשר, נניח, בין הדישון לבין מספר העגבניות, אני צריך להגיד גם מה הקשר. הקשר יכול להיות קשר חיובי, ככל שאתה מדשן יותר, תקבל יותר עגבניות. הקשר יכול להיות שלילי, ככל שאתה מדשן יותר, תקבל פחות עגבניות. שתי ההשערות האלה משערות הגיוניות, מה שחשוב אבל ששתי ההשערות האלה קישרו בין שני הגורמים, ולכן חשוב לנסח את זה בצורה הזאת. אז יש לנו שאלה, יש לנו השערה, עכשיו אנחנו רוצים לבצע את הניסוי. כדי לבצע את הניסוי, גם כאן יש הרבה מאוד דברים שאנחנו צריכים להקפיד עליהם, שיהיו כמו שצריך. באופן כללי שאנחנו רוצים ניסוי, אנחנו משנים אך ורק את הגורם המשפיע. אם זה היה הדישון של העגבניות, אם זה היה המשקל של המשקולת, אנחנו בעצם כל פעם משנים רק אותו, ובודקים את ההשפעה שלו על הגורם המושפע, והדבר הכי חשוב שאנחנו צריכים להקפיד בניסויים שלנו, שאנחנו משנים אך ורק את הגורם המשפיע. כן? וזה אנחנו קראנו בידוד משתנים. בידוד משתנים זה אומר שיש אך ורק משתנה אחד, שזה בעצם הגורם המשפיע, וכל שאר הגדלים או המדדים חייבים להישאר קבועים. אם אני רוצה לבדוד את השיח עגבניות ואת הכמות דשן, אני חייב לוודא שהעגבניות מקבלות את אותה כמות מים, את אותה כמות אור, כל הדברים האלה. אם אני רוצה לבדוק את המשקל של המשקולת, את ההשפעה של הקפיץ, אני צריך לוודא שזה אותו קפיץ, שאני בודק את זה באותה נקודה, כל הדברים האלה, ורק משנה את הגורם המשפיע. מעבר לזה שאנחנו מתכננים ניסוי, אנחנו גם צריכים לבצע ניסוי בקרה. ניסוי בהגדרה, בקרה, בהגדרה הכי פשוטה שלו, אני פשוט עושה את הניסוי בלי גורם משפיע. אני עושה את זה מבחינתנו, זה כאילו, הרבה פעמים קוראים לזה ניסוי אפס. כלומר, ניסוי שבה הגורם המשפיע לא קיים. והסיבה המרכזית, אנחנו רוצים לראות האם באמת הוא זה שיצר את התופעה. כלומר, אם אני עכשיו מגדל עגבניות ואני רוצה לבדוק את הדישון, יכול להיות שבלי דישון העגבניות גדלות, ולכן זה יהיה מבחינתי הניסוי בקרה. אז תמיד אנחנו רוצים לשלב ניסוי בקרה, לבוא ולראות גם שיהיה לנו למה להשוות, וגם לראות האם באמת הגורם המשפיע הוא זה שיצר את התופעה. ולכן כשאנחנו מתכננים ניסוי, אנחנו צריכים מעבר לשלבים, לכלים וכל הדברים האלה, גם להקפיד שיש לנו בידוד משתנים ובקרה. וכשאנחנו מגיעים לביצוע ניסוי, אז כל ניסוי חשוב מאוד להקפיד על הכללי בטיחות. כמובן, הכללים עצמם הם תלויים בסוג הניסוי עצמו. אבל דבר שהוא עוד יותר חשוב, שאנחנו עושים ניסוי, אנחנו עושים אותו כמה פעמים. אנחנו לא עושים ניסוי פעם אחת, מקבלים תוצאות וזהו, סיימנו את המחקר שלנו. מחקר טוב זה מחקר שחוזר כמה פעמים, ולא רק שהוא חוזר כמה פעמים, הוא חוזר והוא מצפה לקבל את אותם תוצאות. אם אני כל פעם עושה ניסוי, ומקבל תוצאות שונות, זאת אומרת שיש משהו בעייתי בניסוי שלי, כי ניסוי צריך לקבל את אותם תוצאות, אם זה בדיוק אותם גורמים שהם משפיעים. בהקשר הזה אני אגיד שגם אם יש לנו תוצאות, כדאי מאוד לרשום את התוצאה האלה תוך כדי הביצוע של הניסוי, לא אחר כך, בעיקר תוצאות של מדידות, תוצאות מספריות, כי אחר כך בעצם אנחנו צריכים לבוא ולאבד אותן. אז זה שאנחנו מבצעים את הניסוי, זה הדברים המרכזיים שאנחנו צריכים להקפיד עליהם. אחרי שקיבלנו את התוצאות, בדרך כלל אנחנו מסדרים אותן בצורה קצת יותר מסודרת, בין אם זה יהיה בטבלה, בין אם זה תרשים, גרף, כל הדברים האלה. למדנו ואנחנו נמשיך ללמד על כל מיני סוגי גרפים. הסוג עצמו הוא מאוד מאוד תלוי באיזה ניסוי אני עושה ומה התוצאות שלי. זאת אומרת, אין איזשהו מה שאני יכול להגיד לכם, הגרף הזה תמיד מתאים או התרשים הזה תמיד מתאים, זה מאוד מאוד תלוי ואנחנו נראה את הדברים האלה תוך כדי. אחרי שיש לנו את התוצאות ואת הגרפים והכל מסודר בצורה מאוד מאוד יפה, אנחנו בעצם מגיעים לשלב המרכזי של הניסוי, וזה המסקנה. אנחנו עושים את כל הניסוי הזה בשביל להגיע למסקנה. מסקנה בהגדרה שלה היא התשובה לשאלה. כלומר, אם היה לי שאלת חקר ששואלת מה הקשר, אז המסקנה צריכה להיות התשובה לקשר הזה, רק שההבדל בינה לבין ההשערה, שהיא כבר מבוססת על התוצאות. עכשיו, במקרה הזה, אם היא תומכת בהשערה, אז מצוין, ניחשנו יפה. אם היא לא תומכת בהשערה, היא יכולה אפילו להתנגד בהשערה, זה גם בסדר, אמרנו שהשערה יכולה להיות טעות. במצב כזה שבו המסקנה אומרת משהו אחד והשערה אומרת משהו אחר, אנחנו כמובן הולכים לכיוון ההשערה, כי היא זו שמבוססת על התוצאות, ולכן מבחינתנו יש לה הרבה יותר משקל. והמסקנה עצמה גם היא צריכה להיות מנוסחת בצורה של כלל. כלומר, הקשר בין שני הגורמים הוא קשר כזה, והרבה פעמים אנחנו אפילו רוצים להגיע לקשר מספרי, לאיזושהי נוסחה מתמטית, שתעזור לנו אחר כך בעתיד. אם אני יודע בדיוק כמה דשן אני צריך לשים כדי לקבל מספר עגבניות מסוים, אז עכשיו אני יכול גם בפעמים הבאות לשער מה יהיה כמות הדשן שאני ארצה להוסיף. אז אם אנחנו רוצים לעשות איזשהו סיכום של הדבר הזה, אז אנחנו מדברים על, אוקיי, יש לנו ניסוי, ועכשיו יש לנו שאלות חדשות.
מה הדברים הבאים שאנחנו רוצים לחקור, האם יש לנו שאלות חקר נוספות, בעצם כל המדע הולך ברצף כזה. עושים מחקר, מקבלים תוצאות, מקבלים מסקנות, מנסחים כלל. לוקחים את הכלל הזה, ועכשיו מנסים להרחיב אותו לשאלות חקר חדשות ולגלות ידע חדש. אז כשאנחנו מדברים על הניסוי, כמו שאמרתי, זה בעצם השיטת חקר, זה הדרך שבה כל עולם המדע עובד. הרעיון המרכזי זה לקחת איזושהי השערה, איזושהי תיאוריה שיש למדענים, ולנסות להוכיח או להפריך אותה, והדבר שאנחנו, הדרך היחידה שלנו לעשות את זה, זה דרך מדידות, דרך תוצאות, ולא סתם איזושהי לחשוב, אם אני אומר, זה נראה לי הגיוני, זה לא הגיוני. זה לא, אין פה, היגיון לא תמיד נכון. כשאנחנו עושים ניסוי, וכל מדען שעושה ניסוי, הוא חייב לעבוד לפי הכללים האלה. כמובן שניסויים שהם יותר מתקדמים, ניסוי שעושים כבר חוקרים ברמות מתקדמות, יש להם כללים הרבה יותר קפדניים, הם צריכים גם לעבור ביקורת אמיתיים, הם צריכים לראות לא רק חזרות, ריבוי פריטים, כל הדברים, כלומר יש כללים הרבה יותר קפדניים, אבל מבחינתנו זה הדבר המרכזי, וככה אנחנו עובדים דרך שיטת הניסוי. אז זה היה חזרה קצרה על שיטת החקר המדעי, ואיך היא עובדת, חשוב מאוד לזכור את השלבים, וכמו שאמרתי גם בכל שלב, את הדגשים המרכזיים. מה שאני רוצה, שיהיה לכם איזושהי משימה לתרגל את זה. אז מה שאני רוצה שאתם תעשו, אתם צריכים עכשיו לתרגל את השלבים הראשונים. כלומר, לקחת איזושהי תופעה שאתם רוצים לחקור, והתופעה הזו יכולה להיות מה שאתם רוצים. אני לא מגביל אתכם לאיזשהו נושא או לאיזשהו תחום בכל שאלה שאתם רוצים לחקור, אבל השאלה היא צריכה להיות שאלת חקר. כלומר, שאלה שיש בה גורם משפיע וגורם מושפע, וצריכה להיות מנוסחת בצורה כזאת, לפי התבנית כמו שאנחנו אמרנו. ברגע שיש לכם שאלת חקר, אתם צריכים גם להעלות השערה, ושוב, השערה עצמה היא ניחוש, אבל אני כן מצפה שהשערה היא תהיה השערה הגיונית, ולא סתם משהו שאתם זורקים מהראש. ברגע שיש לכם שאלת חקר והשערה, אתם צריכים לתכנן ניסוי. זה בעצם השלב המרכזי. אתם צריכים לתכנן את הניסוי, לבוא ולהגיד איך אתם הולכים לבצע את הניסוי עצמו, איך אתם בודקים את השאלת חקר שלכם, ומאוד מאוד חשוב, כמו שאמרתי, שבתכנון ניסוי יהיה את שני הדגשים המרכזיים, שזה גם הנושא של החזרות, וגם הנושא של הבקרה, ולהראות גם שביצעתם בידוד משתנים. את המשימה עצמה אני אעלה לכם בעצם גם יחד עם הסרטון הזה לקלאסרום, אתם גם מקבלים את המשימה וגם מגישים אותה דרך המשימה עצמה, וכמובן שאם יש לכם שאלות או דברים אחרים, אז אני תמיד זמין לעזור לכם. אז אנחנו סיימנו היום. שיהיה לכם המשך יום נעים.